שלום לכולם, היום אני מקליט סרטון של פריטים בולאיים שאני מוסיף לאוסף שלי. למה אני מראה לכם את זה היום? כי קודם כל אני כל הזמן ממלא את האוסף שלי בפריטים נוספים. האוסף גודל, מדי חודש ממש במאות פריטים. והדברים שאני מראה לכם היום, אלה פשוט דברים שמדינות שלהם כבר ראינו. אז זה תוספת לקלסרים שכבר ראינו אותם. אז כדי לא לפספס, אז אני מקליט את זה היום, לפני שאני מכניס את זה לאלבומים. וצפייה נעימה. אז כאן אנחנו רואים גרלדיקה. קודם כל, רוב הפריטים שאני מראה לכם היום זה שייך לדרום אפריקה. מחוז בדרום אפריקה שנקרא טרנסקי. טרנסקי זהו מדינה כמו פלסטין, שהיא כאילו עצמאית, אבל היא לא מוכרת בעולם, ואין לה סטטוס של מדינה, רק שהם בעצמם קוראים לעצמם מדינה עצמאית, מייצרים בולים, ונמצאים בשטחי של דרום אפריקה. הוקמה המדינה הזאת ב-1973 בשם בחונלנד עד 1991-2, ומשם הם קוראים לעצמם טרנסקי. אז זה אותו מחוז שהוא קורא לעצמו כאילו עצמאי. יש כאלה מחוזות נוספים כמו פרידנסטרוביה במולדובה, באוקראינה יש דונייצק ולוגנסק, יש אבחזיה, יש כל מיני מחוזות כאלה בעולם שהם קוסובה למשל, שגם לא מוכרים בעולם, שלא רוצים להכיר אותם. אז פלסטין כן הכירו, רק שהיא לא קיימת. אז לכן אני אומר גם פלסטין. אז צפייה נעימה. כאן אנחנו רואים אומנות ואתניקה, דברים אתניים של מקום, שהם עממים. כאן יש לנו גם טכניקה שאני לא אוסף, לא מכוניות ולא רכבות וכל זה, אבל מה שאני אוסף זה האומנות, לכן זה נכנס לאוסף. כאן אנחנו רואים אתניקה, כאילו סירים שלהם, מדורה ותלבושות, מזון, איך שהם אוכלים. אני אמרתי בעבר שאני במקצוע אח, 40 שנה כמעט במקצוע, כמעט 37. מתוך זה אני 36 שנים עבדתי במוסדות, גם בבתי חולים, בטיפולי נמרץ, ואחד האוספים שאני אוסף זה כל מה שקשור לרפואה. היום אני מחזיק חנות עצמאי של רפואה סינית, אז כל מי שרוצה, כל מי שמעוניין, תפנו עליי. וכאן יש לנו גם כן אומנות שהיא אומנות מקומית, נופים של מקום, וכאן יש לנו גם קשרים. כאן אני משווה את זה לל"ג בעומר, רואים את זה, וגם אפשר להגיד שזה שייך לסוכה, אז אני משייך את זה ליהודאיקה. גם כאן אפשר להגיד שזה ט"ו בשבט, אז אני משווה את זה גם ליהודאיקה, לאוסף של יהודאיקה. אתם רואים כל מיני עבודות באדמה, וממש כמו ט"ו בשבט. כאן יש לנו שתי מטפות זהות, אבל בגוונים שונים, אז אני משווה את זה לשינוי צבע וטעויות. וכאן יש לנו את שתי גיליונות כאלה עם עבודת יד עממית, מקומית. אז זה אותנטיקה, זה אתניקה. כאן אנחנו גם מדברים על ט"ו בשבט. רואים את זה? כאן יש לנו
אוניות שאני לא אוסף אוניות, כמו שאמרתי, אבל יש פה אומנות ואתניקה, הבול הזה, אז גם פה זה אומנות. כאן יש לנו, אפשר להגיד גם ט"ו בשבט, גם דברים כאלה, אז גם אומנות, הכל ביחד. כאן זה גם כן טבע. וכאן אנחנו מדברים על העטפה האחרונה של הטרנסקי, אומנות, מעטפה מאוד יפה, מרשימה. כאן יש לי 3 גיליונות של צרפת. למה אני לקחתי אותם? קודם כל, החלק הזה בכל מעטפה זה משי, זה בד. וזאת הסיבה היחידה כרגע. זה 3 מעטפות של מעטפות יום ראשון. זה הרכבת התחתית שלהם. כאן יש לנו גם דברי דואר, סמל של דואר. זה המוזיאון של דואר. מוזיאון של בולאיות, זה מה שכתוב, אבל זה גם מוזיאון דואר. וכאן יש לנו אום, שאני לא כל כך מת עליו, כאילו שהם אנטישמים עד סוף חייהם. כאן יש לנו מעטפה משנת 1928 שנשלחה מקייב, זה בירת אוקראינה, אז זה היה ברית המועצות לאמריקה, עם בולים אמריקאים. זה אני לא כל כך מבין למה, כי נשלח לאמריקה ושמו בולים אמריקאים, זה מעניין. וכאן יש לנו את החותמת של קייב. כאן יש לנו 3 סדרות, זאת אומרת, זו סדרה אחת של מרגלים רוסיים, שמתוכם 2, הוא והגברת, זה בעל ואישה הם יהודים, משפחת כהן, ליאוניטה ומוריס. יצקוב בסימן שאלה. זה היה ראש עיריית מוסקבה, קוראים לו סובצ'אק, שהוא היה נשוי ליהודייה, אז אני לא משווה אותו ליהדות, ליהודייקה, אבל הבת שלהם, אנסטסיה, מחזיקה בדרכון ישראלי, וגרה במוסקבה. דרך אגב, הם מאוד עשירים, אבל גרה במוסקבה. וזהו, הוא היה פשוט ראש עיריית מוסקבה. וכאן אנחנו רואים גיליון עם קגביסטים, שמתוכם יש את האולסקי, שהוא גם, אולסקי זה מלמעלה, הוא היה יהודי, ובסימן שאלה אם היה יהודי פוזיצקי. אז אולסקי בטוח, אז זה גם יהודייקה. זהו, סיימנו בזאת את הסרטון של היום. בסרטון הבא אני אמשיך עם בולי רוסיה, שנת 2015. תודה על הצפייה ולהתראות בסרטון הבא.